רבי איתי אבל פרלם. האמת צריך לא להכיר אתכם כדי להגיד את הדברים, כי... כן, ברור, זה גנרי כזה, אנחנו אומרים את זה על כל האנשים. אני יודע, אני יודע. מהרגע שאמרתי שאני הולך להתחתן, אז כל מי שמסביבי אומר לי, מזל טוב, עשית את טעות חייך כמו כולם. אז אני... לא יודע, אני יש לי איזה אינטואיציה. לא, אני לא אמרתי את זה. רגע, יש לי איזה אינטואיציה. אני לא הולך להגיד את זה. יש לי איזה אינטואיציה טובה, ואני חושב שחן ואני עברנו הרבה דברים בדרך. באמת, הרבה דברים. ו... מה שנקרא, אתה באמת מגלה בדרך שיש אנשים שיודעים להחזיק אותך. שיש אנשים שיודעים להיות פה לידך. וגם המשפחה, ומן הסתם, האישה של לידך. אני מאושר. מאושר מההחלטה שעשיתי, מאושר שאני איתה. אני מאחל, מה שאני מאחל לעצמי זה עוד הרבה שנים כמו שיש לנו בתקופה האחרונה. אמן. של הרבה מאוד... הרבה מאוד הומור, של הרבה מאוד הדדיות, של הרבה מאוד... אמן, אמן. מה שנקרא גידול, גידול כזה עצמי וזוגי. וביחד, הרבה מאוד ביחד, ושנהיה בריאים, ושתמיד נהיה עטופים בכם, בעיקר במשפחה הקרובה. אמן, אמן. אני חושב שזה חלק מאוד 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 משמעותי בהוויה שלנו כללומים, בהוויה שלי כאיתי. אמן. ותאמץ כלב. וזו הזדמנות, לא, לא, לא. למה? ככה הוא יוכל להפליץ חופשי להשים את הכלב. תאמין לי, זה עובד. אני לא צריך את הכלב. אה, אתה זוכר. וואי, איזה בדיחה ישנה. דולי. זהו, זו הזדמנות להגיד לכם תודה באמת על היום המדהים הזה. יאללה, לחיים. גם אמר ג'וז. לחיים, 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 נשתה. חיים.